תן חברה לדלק בשיתוף עם בית הגלגלים מקיימים סדרת מפגשים בין מנהלי תחנות הדלק הפזורות ברחבי הארץ לבין בוגרי בית הגלגלים אשר אינם המדריכים של החוויה המתגלגלת. הדבר היחיד שאני שונא בו ממכם זה ביכולת הפיד אצלי. היום אנחנו כאן בחוויה המתגלגלת ואני אהיה המדריך שלכם כאן בחוויה. חיפשתי דרך שבעצם המנהלים שלנו יהיו קרובים יותר גם בתודעה ובנכונות לסייע ושנהיה הרבה יותר נגישים גם פיזית וגם נפשית לאנשים בעלי המוגבלויות. לאחר ההיכרות הראשונית בין מנהלי תחנות הדלק 10 למדריכים של בית הגלגלים, התחלקו מנהלי התחנות לשתי קבוצות, כאשר את הקבוצה מדריך בוגר של בית הגלגלים. הגענו לחלק של היום בחיי הנכה, יש פה 6 תחנות. ופה ברמפה אתם צריכים לעשות את זה אחד אחד. ישנם כ6 תחנות שונות שעל מנהלי התחנות לעבור. בכל אחת מהתחנות קיים קושי ומגבלה בתפקוד היומיומי המצוי אצל המוגבל כדרך קבע עמם עליו להתמודד. יש לכם בחורים, עטים, מכנסיים, כוס ומים. אתה צריך לשים את הכפפות עליך ולשים את היד ברצועות. כל המנהלים עוברים הדרכה, ובעצם זה ייתן לנו כלים יותר טובים להבין את העולם של האדם בעל מוגבלות, וגם איך לגשת אליו, איך בעצם ללמוד לתת שירות טוב יותר. אם כל אחד מאיתנו ייקח את החלק הקטן שלו וקצת יפקח עיניים ולא יפחד לגעת ולשאול ולהתעניין ולהתנסות, אז מפה יתחיל השינוי. בסוף הפעילות מתכנסים כולם ביחד לתחרות בין הקבוצות. יהיה לכם 5 דקות לבנות את המגדל הכי גבוה והכי יציב, אבל הקאץ' פה שלכל אחד מכם תהיה מגבלה שונה. אחד יהיה עיוור, אחד יהיה חירש, ואחד יהיה אילם, אחד יהיה מוגבל בידיים. בעקבות החוויה המתגלגלת, יוצאים מנהלי התחנות עם הידע וההכרה במוגבלות ובקושי של הנכה. עד היום באמת רק הסתכלתי מהצד וראיתי באמת את המוגבלים, איך הם מתפקדים. היום באמת חוויתי את זה, וחוויתי את זה בפרט בדבר שהוא אלמנטרי, ללכת לשירותים, כיסא גלגלים. לא הצלחתי. רק אחרי כל הדברים שניסינו לעשות, שעשינו, הבנתי את העולם הזה. כלומר, הבנתי את הקושי שאנשים נמצאים בו. אז מהפחות שאני יכול לקחת באופן אישי, זה הרגישות שלה לשאול.
מה בן אדם שנכנס אלינו זקוק ברגע שאנחנו מזהים, לא להיות אובר על הבן אדם ולא להתעלם, אלא פשוט לשאול מה הוא צריך, למה הוא זקוק. לא משנה איזה יום עבר, לא משנה מה קרה לפני זה, או מה התפתח ומה קרה, ולא משנה כלום באמת, פשוט לבוא עם חיוך ולתת את הלב, מכל הלב, ולתת את השירות, כי מה שאנחנו עוברים זה טיפה בים. יום הדרכה זה מעניק כלים חדשים למנהלי התחנות, כיצד לתת שירות מועיל, אדיב ומקצועי, ללא פגיעה בנכה ובמוגבלויות שלו. חיפשנו דרך, מעבר לעזרה ישירה בכסף או בדלק לבית הגלגלים, חיפשנו דרך איך אנחנו מקרבים את האנשים, את הנהלים שלנו ואת העובדים בחברה לאוכלוסיות המוגבלות. כל בני האדם שווים ואני שווה לכל בני האדם, רק השוני בינינו זה הקצב, היכולת. ואולי בשפה, אם תינתן ההזדמנות לכל נכה שיש, אז אני חושבת ששני הצדדים יצאו נזכרים, כאילו גם הצד המוגבל וגם הצד ההולך, הרגיל. בעצם אנחנו מעבירים את החוויה של מה זה נקרא להיות נכה או איך מרגיש נכה, על מנת להעלות את התודעה ולשנות את התודעה בציבור לגבי עולם הנכים, בעיקר העולם של הנכים הפיזיים. אני מבקש על ידי זה שאני מדריך בחוויה לחדד מסר אחד ברור, שכל בני האדם שווים רק בקצב, ביכולת ולפעמים גם בשפה אנחנו שונים. אם אנשים הצליחו כתוצאה מהפעילות המדהימה הזאת שאנחנו עושים להבין ולקלוט את המסר הזה, אז שכרנו יצא בידינו.